רבותיי, אתמול ביום נורא והיום שנהרגו יהודים, נהרג אבא ל-12 ילדים בפיגוע רצחני, מדינת ישראל משלמת כסף מהמיסים שלנו למחבלים. אף אחד מהם, מחברי הכנסת הערבים, מסרב, כולם מסרבים לגנות את הפיגוע. מסרבים לגנות את הפיגוע, מסרבים. כן. ורוצים, מגישים עתירה לבג"ץ לפסול אותם מהרשימות לבחירות, אז הם אמרו, מה פתאום, הם בסדר גמור. אבל מיכאל בן ארי, שיש לו איזה התבטאויות נגד הערבים, אותו פסלו. אני באמת לפעמים שואל את עצמי, באיזה מדינה אני חי? אני לא יודע, אולי זה אוגנדה פה, אולי ה-GPS שלנו התבלבל, חבר'ה, לא נראה לי שאנחנו נמצאים במדינה שלנו. ואחרי זאת עושים לך יום העצמאות, יש לנו עצמאות. תגיד, על מי אתם מסתלבטים? איזה עצמאות? אנשים מפחדים לירות במחבלים כי הם פוחדים שאחריתם תהיה מרה כמו אלאור עזריה. יש רובים ואין מה לעשות איתם. מי שמשתמש ברובים זה השונאים שלנו, משתמשים בזה ביד רמה ולהם לא עושים כלום. אם אתה תשתמש ואתה נכנס לכלא, ופשוט זה הזוי. מה שאני רוצה לומר זה, אחים יקרים, שהיום מול העיניים שלנו רואים בוודאות, מי שלא רואה הוא עיוור, רואים בוודאות מה זה שעולם מתנהל ללא אלוקות. אנשים שלא מסמים את הקדוש ברוך הוא בראש מעייניהם, תראה לאן העולם מוביל. רבותיי, זה מוביל לחורבן שאין דוגמתו. חורבן שאין דוגמתו. והיית משוגע ממראה עיניך שתראה, אתה לא מאמין, אתה שומע ואתה משפשף את האוזניים, אתה אומר, רגע, זה לא יכול להיות. לא, לא יכול להיות. לא, לא יכול להיות. יכול להיות ועוד איך. לפני שבועיים, שבוע, שמעתי שהיו איזה חיילים בגדוד נצח יהודה, גדוד חרדי, שדפקו מכות למחבלים, מכות למחבלים שהרגו את החברים שלהם. הם ראו איך הם הורגים את החברים שלהם. הם הולכים למשפט קשה מאוד. איך הרעזתם להרביץ למחבלים? אני רואה את החבר שלי מתבוסס בדמו בגלל מרצח, ואני יכול לעמוד מנגד, ואני... לא נתפס. לא נתפס. מה שאני אומר זה, פשוט. רבותיי, אמר נבל בליבו, אין אלוהים. מי שאומר אין אלוהים זה נבלות. זה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה וכמה שאתה רוצה, ואין מי אומר לך מה תעשה ומה תפעל. אתה תחליט מה זה דמוקרטיה, אתה תחליט מה מותר ומה אסור, אתה מחליט דברים הזויים, דברים שמנוגדים להיגיון, והכל מתקבל, הכל בסדר. ומסבירים לך את זה בהיגיון כאילו. אתה עומד ושואל, ריבון העולמים, עד לך. כל המתרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, ואתה רואה את זה בעליל ביום יום. המלאק לא היה לו שום סיבה להתעסק איתנו. רבותיי, לבג"ץ אין שום סיבה להתעסק עם החרדים. לכל השמאלנים אין סיבה להתעסק איתנו. מה לנו ולהם? אתה חי בעולם משלך, אין לך שום קשר לשם. ומחפשים אותך בכל פינה, וכל אחד חורט על דגלו במצע של הבחירות שלו, נגד חרדים, נגד חרדים. חוץ מזה במצע אין כלום. תראו, כל מפלגה חילונית שרוצה היום להצליח, אם לא חורט על הדגלה משהו נגד החרדים, אין לה מה להציע. היא לא נחשבת. זה פשוט לא יאמן, כאילו, במי אתם נלחמים? במקום שיכריזו מצע על חיסול למחבלים, על עונש מוות למחבלים, לא יודע מה. כביכול לעשות סדר בבלגן, עם מי מתעסקים? עם החיים שלהם? על מה ולמה? מה הם עושים לכם? מה אכפת לך מהמציאות שלו? תעזוב אותו בשקט, הוא חי את החיים שלו בשקט, תחי את החיים שלך, חיה ותן לחיות, זה סיסמה שלכם, לא שלנו. מדברים על כפייה דתית? בינתיים מה שרואים מול העיניים זה כפייה חילונית הגדולה ביותר שיכולה להיות. בכל צעד, בכל שעה. מנסים להסתיר את מלכות השם בכל דרך. אם תניח תפילין ברחוב למישהו, אתה עלול לקבל קנס, כי אסור להניח תפילין. לא יאומן כי יסופר. מי היה מאמין פעם לדבר כזה? אבל מיסיונר, אם יעמוד ברחוב עם חומר הסברה לנצרות, יתקבל. הכל בסדר.
אתם מבינים על מה אני מדבר? אני משתגע. זה יכול להיות מה שאני אומר עכשיו, זה יכול להיות מציאות, אני נוגע בעצמי לראות, אני יושן, אני חולם, או שזה אמת. מדינת ישראל של שנות ה-2000, המדינה כביכול המתקדמת, לאן? לאן? עם מי אתם נלחמים? רבותיי, זה היסוד הגדול, תדעו לכם. אדם שאין לו אלוקים בקרבו, הוא מחפש לטשטש מכל העולם את האלוקות.